שלום, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-12-2019. אני קודם כל רוצה להזכיר שממש אחרי סוכות נפתחות איתי קבוצות, גם פרונטליות, גם וובינריות ללימודי אסטרולוגיה התפתחותית, גם מ-0, גם למתקדמים. זה הזמן ליצור איתי קשר, כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. כאן אני מדבר בעצם על מה שקורה בשמיים בשבוע הקרוב ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. אנחנו בשבוע של עלייה אנרגטית לטוב ולרע, אנחנו לקראת ירח מלא בשבוע הבא בתלה. בתלה. ואנחנו נרגיש את העלייה וההתגברות האנרגטית, את התסיסה האנרגטית הזאת לטוב ולרע לאורך השבוע. זה שבוע חשוב מכל מיני בחינות. קודם כל מבחינת הימים הקשים והקלים של השבוע, יום שבת ויום ראשון עד הצהריים, ימים יותר קשים, ואחר כך גם יום שישי מאחרי הצהריים, ויום שבת בסוף השבוע ימים יותר קשים. שאר הימים פחות מאתגרים, אבל עדיין קורים דברים, בוא נדבר עליהם. חמישי לחודש, יום שבת, יום רגיש, הירח במרובה לחירון, ונמצא בעצם במצור בין שבתאי ובין פלוטו. אנחנו חייבים לשים לב לשפיטה שלנו, לקור לב שלנו, לדרמה שלנו, לאובססיה שלנו, לקבל ולהבין ולגלות את מה שאנחנו רוצים ולפרנויה שלנו. בוא נדבר רגע על הפרנויות שיש לכולם, על הקונספירציות שיש לכולם. אם עוד פעם אחת מישהו יגיד לי שאני כבשה, כי המוח שלי מזוהם על ידי ננו חלקיקים שעשו עליי בקמטריילס, וריססו עליי מהשמיים, שזה בעצם השחת דעת, כל הקמפיין להתחממות גלובלית וכל הקמפיין להצלת הטבע, הוא השחת דעת מזה שלא ידעו שרוצים להשיג שליטה מחשבתית עולמית בנו. באמת, הייתי צריך להעיף 3 אנשים מהדף שלי שבאמת הזינו את כל מי שנמצא בדף שלי בשטויות האלה. תשמעו, העניינים שאנחנו נאבקים עליהם הם יותר מדי חשובים בשביל שאנחנו נרשה לשטויות האלה להיות מופצות. אז אם אתם אלה שמפיצים דיסאינפורמציה, אם אתם אלה שמפיצים פייק ניוז על נושאים כל כך חשובים לעתיד של כל החיות שחיות פה על הכדור הזה, כולל אנחנו, אז קודם כל תתביישו לכם, שני תבדקו את המקורות שלכם, אל תאמינו כפתאים לזבל וללוקשים שמוכרים לכם, ואל תישארו פסיביים בגלל זה. תשנו את מה שצריך לשנות, תלחמו על מה שצריך להילחם, ותרכשו מידע ממקורות מוסמכים בלבד. אני מאוד קצר בכל מה שקשור לשטויות שאנשים מפיצים בזמן האחרון, כי הם בפירוש נלחמים באור ונלחמים באמת, וכרגע אני לא מרגיש שיש לי סובלנות. וסובלנות זה עניין חשוב גם לאורך השבוע הזה, כי אנחנו מגיעים אל זמן בשביעי לחודש, בעצם אחרי שהירח יוצא מהמצור הזה בין שבתאי בין שבתאי ופלוטו, ביום שני השביעי לחודש, שהוא עדיין יום קצת רגיש, יש גם מרובה בין הירח לוונוס, אלת מערכות היחסים וההכנסה, גם מרקורי, התקשורת, וגם אורנוס, שזה הרבה פעמים חוסר סבלנות ורצון להתקדם קדימה. מרקורי עומד במולות לאורנוס באותו יום. יש פה בעצם טיסקוור עם הירח. וזה יכול להרגיש לנו קצת כמו מרקורי רטרוגרייד, כלומר זה יום שמאוד חשוב שאנחנו נסביר את עצמנו יותר לאט, יותר בבהירות, שלא נפסח על פרטי אינפורמציה ולא נדפדף מהר מדי. זה דווקא יום שחשוב להתעכב בו ולהוריד את המהירות. וגם השמש תעמוד במרובה לשבתאי ביום הזה, וזה מפיל צל על כל השבוע. בימים האלה זה אומר שאנחנו צריכים להיות יותר אחראים, יותר בוגרים, ולהבין שלהגשמה האישית שלנו, להחלטות האישיות שלנו, למניפסטציה של האור שלנו לאורך השבוע הזה, יש השפעות אסטרטגיות ארוכות טווח. שבתאי, שזה יכול להיות קצת קונפליקטואלי ומאתגר עם המרובה הזה. יום שלישי השמיני לחודש, אנרגיות הרבה יותר כיפיות, משולש בין הירח והשמש בשמיים, ובין הירח משושה ליופיטר. ונוס תיכנס למזל הקרב, תהפוך את כולנו לאינטנסיביים יותר לכמה שבועות הקרובים,
גם במערכות היחסים שלנו, גם בצורך שלנו בהכנסה כספית ובקבלת סיפוק ממה שאנחנו עושים פה בעולם הזה, מהיחסים שלנו עם החומר, מהיחסים שלנו עם חמשת החושים ועם הגוף שלנו. יום רביעי, 9 לחודש, יום מצוין למערכות יחסים, במיוחד בערב, יום מצוין ליציאה בערב עם מישהי או מישהו שאתם אוהבים. יום חמישי הוא גם כיפי מאוד, הוא יום מצוין לתקשורת אחרת, בונה ורגשית. בכלל, התשיעי, העשירי וה-11, הירח ודגים עושה הרבה אספקטים יפים. ה-11 כבר יותר מתאים ליציאה לטבע, לפעילות אומנותית או רוחנית, כשהירח נצמד בעצם לנפטון בדגים, וגם עושה מרובה ליופיטר. ויום שבת, 12 לחודש, יותר רגיש, הירח נצמד לחירון, יום טוב לרפות בו, אבל זהירות לא לפצוע, והוא עומד גם במולות לכוכב המלחמה המאדים. לכן האגרסיות שלנו, לשים לב לעצבים ולאגרסיות שלנו, תזכרו שאנחנו מתקדמים לקראת ירח מלא. ואני שוב מזכיר, מי שרוצה ורוצים להירשם, זה הזמן לפנות אליי, תתקשרו אליי, הפרטים בשקופית בסוף הסרטון. תזכרו שאתם עושים עבודה חשובה כשאתם מפיצים את האור ואת האמת. זה הזמן של כולנו לשנות את עצמנו, את החיים שלנו ואת העולם הזה. אנחנו לא סתם חיים פה, זאת המשימה שלנו הפעם. אז שנצליח, שנרבה אור, נרבה חוכמה, שנחיה הרבה ונצגשג. אמן, להתראות.